של הפועל ירושלים באזור המסוכן בין מיזר עזה. מהלך טוב עכשיו מידן כהן מקביעה, הנה הזדמנות לשוויון ועודך! מידן כהן מעלה פה יופי של כדור. ההגבה הזאת זה לא דבר של מה בכך, זה נראה פשוט, יודע למה? הוא עמד על רגל אחת, הניף רגל באוויר וחפר מתחת לכדור בצ'יפ נדיר. אני אומר לך, הגשת כדור גדולה של מידן. כהן, תראו מה הוא עושה, תראו מה הוא עושה, הכדור הזה בעמוד, number all night. I'm always on your team, I got your back, oh.